אתם רוצים להפריד בינינו, בין כל היהודים הטובים, אם לא תפרידו בינינו, אנחנו נמשיך להיות חברים, אתה תראה בינינו שבסוף גם אתם, אמן, תראו לי תשובה ותהיו איתנו. אתם מדינה של סדום, אתם לא נותנים להכין שורחים, אתה יודע שאני עוזר לי לנוער הדברות, זה מפריע לכם, זה ככה, מפרידים בינינו.